תהלוכת פורים, כתבה ריקי זקן. נצא היום כולנו לתהלוכה. היום העיר שלנו הפכה לממלכה הכי שמחה. הנה ילדה חמודה ושרבית בידה. הנה ילד קטן עם משלוח מנות ורעשן. וזקן חייכן קונה הרבה אוזני אמן, לידו צועד ליצן. הנה מוקיון עם כובע ופפיון. והנה אני, על ראשי יש כתר, היום אני מלכת אסתר. והנה עומד לידי דודי מרדכי היהודי. הנה עוד חבר עם כתר על הראש, הוא אחשוורוש. חיפושיות אדומות ומלאכים לבנים, פרפרים נהדרים ושדונים קטנים. נצא היום כולנו לתהלוכה, היום העיר שלנו הפכה לממלכה הכי שמחה.